בוא נער, ראית מה שלך עכשיו במחזור? מה זה? הרב חיים רוצה איזה פגישת מחזור או משהו. מתי? מחר בעיקר. מה, נלך? נראה לי סבבה, אתה יודע, לא רואים אותם הרבה זמן. יאללה, סבבה, נלך. יאללה, פגישת מחזור! הגעתי למקום. אחר, אתה מצריח. יאללה, פגישת מחזור. איזה ריחות של כיתה ח', איזה כיתה ח', כיתה ח'. עכשיו השמיניסטים נולדו ב-2018. מחזור ב', איזה כיף שבאתם לבקר, איזה כיף לראות אתכם. כבר איזה 10 שנים עברו, חלקכם וואלה לא השתנתם הרבה. יובל אומנם כבר עושה חיים טובים בסייבר, אבל באמת, איזה כיף, איזה כיף. הוא חולה, בשירותים, שירותים? שמע, אתה כבר לא שמיניסט, אתה יכול ללכת לשירותים בלי לבקש רשות. איזה כיף, ממש כיף גדול לראות אתכם. אור, אני חייב לספר לי איך הולך בכרמים, איך הרפת... אור, דבר אלינו. חברים, קודם כל אני רוצה שנעשה לחיים. שימו כוסות. יאללה. היידה לחיים! איזה כיף. אוי, מה קרה? יאיר! בוא לעזאזל! איזה בית ספר, חרא, האור הזה מהבעסים. עזוב את זה, בוא נשב, בוא. משהו. תודה. מה עושים עכשיו? וואי. מה זה? מה זה? יואו, איפה המתג הזה? שמע, כי אין לי מושג. בוא נחפש את זה פה רגע. לא יכול להיות. יואו, איפה זה, אחי? זה איפה שהוא. יש מצב שיש בחדר של דורון. קח, אחי, קח. זה נראה לי מובלט. יאללה, בואי. חדש מהלילה. הנה, חדר. זה פה. נלך זה פה. אתה יודע מה עושים? תן קונטרה. תן מאוד, אחי. הנה כאן החשמל. תראה איזה דברים יש פה. איזה שם. דורון, די, דורון. היה פתוח אז נכנסנו, דורון, תן לנו לצאת. דורון! כולם.
את הכרטיס מזל, אל תבוא לאלוהים בטענות, כשהדמעות בגרון עומדות, עדיף תשתוק שלא תתחיל לבכות, גם תרנגול העיוור, אומרים בסוף ימצא גרגר, חזר לעצמו זרעים כשתגיע, אבל בינתיים תגיע, לא רוצה למות, רוצה לחיות, להשם פרק לשתות, מה שבא לי לעשות, אני אסור מהשכונות, לא רוצה למות, רוצה לחיות, להבריח דמעות, דרך עיניים אלומות, רואים עולם ורוד, עולם ורוד. שמן ומים לא מתחברים, כל המדינה מאחור ליבוי, בתוך הזירה שבתחוי, החיים זה כמו בונבוניירה, המגלים, אין איש יודע, חזר לעצמו זרעים שתגיע, חשבת איתי, לא מעט תגיע, לא רוצה למות, רוצה לחיות, להשם פרק לשתות, מה שבא לי לעשות, אני אסור מהשכונות, לא רוצה הייתם מסיבה! בואו נרים לחיים לרפוי שלנו! חתול נבח עליו! Dollars, I like diamonds, I like stunning, I like shining, I like $1 million deals. Where's my pen? Bitch, I'm signing. I like those Balenciagas, the ones that look like socks. I like going to the Tula, I put rocks all in my watch. I like texts from my exes when they want. נדב, בוא הביתה. הביתה, אחי, מה אתה משחיר, אחי? הכל טוב, אחי. כמו טרמבים. די, בוא. אומר לך, טרמבים אתה מסתדר. אל תיתן להליך לבד. טרמבים אתה מסתדר. אומר לך, 5 דקות, גג 6 דקות אתה בבית. איפה אני יוצא? אבל אל תשחיר אותנו. היי, מיש כבאי, אחי. איזה כבאי? אני צריך הביתה. אני שם בסוסיה. תודה רבה. אין מצב שהבן אדם הזה יקבל לך עכשיו, אין סיכוי.
ארמן, תביא לי מים. Monsieur, je comprends pas l'hébreu. מה, אתה צרפתי? קורסון, תן להם מפה מים. Tu vas chez mes bobos. מה הוא רוצה? קורסון, מים, כן. וואי, הצרפתים האלה, תאמין לי. Et voilà, monsieur. תודה רבה. תאמין לי, אתה ברמן צרפתי צעיר, אתה יודע מי אני? אתה תאמין לי, אתה לא מעריך. אני רב פורים של כל מדינת ישראל. רב פורים. אני יושב על מיליונים של דולרים. אם אני רוצה לשנייה את העבר הזה, אתה מבין? זה אפילו לא מדגדג לי את הכיס. אתה רוצה לעבוד אצלי? Après quoi, les marches chez כן, איך אתה יודע? אתם לא מעריכים את העם. שומע, רבינו. שמעת אותו? אותו דבר שם משובצת. זה משושת? בדיוק. קיצר, הוא אמר הוא יושב על מיליונים. תקשיב רגע. לפני איזה 40 שנה, סבתא שלי לא היה כסף לחלב. אבל אני מחר שסבתא לך תקשיב עד הסוף. קיצר, היא באה, לקחה איזה ילד, אתה יודע, באמריקה שם, הטייקונים וזה, חטפה אותו. לקחה איזה גופר, עשתה איזה 6-7 מיליון שקל. 6-7 מיליון שקל! שמע לך, 6-7 מיליון שקל, זה מלא כסף. בדיוק. אבל יש לנו כבר חלב, אוי, המטומטם, מה יש לך? ברגע שנחטוף אותו, נהיה מליאנים, אחי, בוא תעשה כסף. תראה, גם מה שאתה רוצה, טוב, monsieur, אני רוצה לסגור. לא, מה לסגור? לאן אני אלך עכשיו? אני צריך לסגור. לא, עוד מעט. שומע, רוצה. זה הזדמנות שלנו. בוא נחטוף אותו עכשיו. בוא. אדוני! הלו, מיסיור, זה חבר שלנו, בסדר? אנחנו ניקח אותו מכאן כפרה. תודה. אין כאן, איפה לוקחים אותו? למעונות חביביה. מעונות חביביה. נדב? איפה מישאל? הוא היה חייב להיות בבית מזמן. אבא שלו רותח מעצבים. מישאל ישן איתנו, הוא מתקלח, נחזור לך עוד מעט. תגיד לו שיחזור עכשיו ומיד הביתה, או שאני באה אליו עם כפכף. מה מתקלח? איפה מישקע? הוא לא פה. מישקע, נראה לי אהבנו את המסיבה אתמול או משהו. לא, אחי, איזה פדיחות. אמא שלו על חוצה, אז בטוח תגיע לפה, אחי. טוב, תקשר אליו, זריז אבל. הלו, מי זה? הלו, מישאל, איפה אתה, אחי? איזה מישאל ואיזה נעליים? אני הנעליים שלקח את השיקור, את הסבל הזה אתמול, הזכיר לי בכל הרכב המגעיל הזה. שיט, תביא את המון הזה. תגיד גבר, איפה זרקת אותו? זה חבר שלנו, חייל אותו. הנערץ, רק לי גם איזה בר שם בצומת, אין לי מושג. רגע, מה זה זרקת אותה? אנחנו צריכים את הטלפון שלו, איפה אתה? הלו? עזבו, בואו נעשה. יאללה, בוא.
שאתה מכה לו כל זה. לא בא לי, די. לא צריך, תודה ככה. לא צריך, תודה. שומע, רבנו הביא לנו איזה משהו שהוא עוצם. מה אני עושה פה? עוצם. קום, מה יש לך? תגיד לי מה? עוצם. סתובב. מה? לא, תסתובב. מה אני עושה פה? שלא תצא החוצה, אלקנה, שלא תצא החוצה, תקרא לנו. לא תהיה שום מקום. יאללה. תגיד, גבר, יש מצב, ראית פה אתמול בלילה מישהו שיכור כזה עם כיפה? נו, כזה שצועק הרב פורים ורוקד וזה. Ah, le roi Pourim, oui, il était hier soir ici. חבר'ה, סמכו עליי, אני יודע צרפתית קצת, אבל הכל טוב, נסתדר. זהו? Oui, il était ici hier soir. Je crois ici, je sais où il se allait. הוא אמר שאו שהוא יודע לקחו אותו, או שגנבו מקיוסק שמינית. טוב, אז זה בטוח אופציה ראשונה, למה אין סיכוי גנבו מהקיוסק שמינית. טוב, נדב, אם אתה כל כך יודע צרפתית, אז בוא תשאל אותו. איפה הוא נמצא? תני לנסות. Des personnes de Rapourim, des croissants de la baguette de Paris. Oui, après les deux copains ils sont venus et ils l'ont pris, on a tramilien. הוא אמר שלקחו אותו ממונות חייביין. מה לקח אותו? מי לקח? הוא? Deux bandits. הוא אמר ששני מתנחלים לקחו אותו. איזה חברים גרועים אנחנו, בגלל לנו נכתב. עזוב את זה, בוא נזוז. מסגלים עלינו נובלים. שומע, אתמול אני הולך ברחוב, אחי. פתאום, אחי, איזה חתול בא, נובח עליי, אני לא מבין מה הוא רוצה ממני. אחי, די, סתום כבר. נשבע לך, הוא נובח עליי. נשבע לך, אני הולך ברחוב, הוא נובח עליי. גלעד, באמא שלי חלאס. טוב, שנייה. סתום, חלאס. עצור אותם רגע. פעם אחרונה אני לא אתכם לשמוע. עצור אותו רגע. וואלו. עוצם, חכה שנייה, שומע? מחסום. שיט. תקשיב. שיט. מה? נהג טבעי, אחי, אוקיי? טבעי? טבעי. יאללה.
מה נשמע? טוב? יאללה, תפתח מאחורה. מה קורה, הכל טוב? מה עובר לבחור שלכם שם מאחורה? מה עובר על הטמבל הזה? הוא צריך לשירותים, אחי. סתם, הוא רקדן ברקדנס, הוא עובד על תולעת המחושרת. נראה לי זה מוכר. כן, ראיתי. טוב, פתח לי שנייה את הבגז. זה מקצוען, כן. פתח בגז. יש שם משהו? וואלה, נקי. נקי? אין כלום? פסת מקדימה? סלמת. בסדר? כן, נראה נקי, סבבה, תן לו לשתות קצת מים, הוא נראה לי אדום ושיחבור, שלא הופך לכם בסיבובים. אין בעיה, אתם עושים עבודת קודש, תודה רבה לכם, אחלה מאוד. זה אנשים, תאמין לי. שלום לכם וברוכים הבאים למנות חביביין, תרצו חדר ללילה, שבוע, שעה, סוויטה עם ג'קוזי, חדר בלי מזגן? עזוב חדר, אחי, אני אומר לך, חברים שלנו נחטפו, אוקיי? יכול להיות שראית פה אתמול איזה שני מתנחלים שנראים? שני אלה? כן. כן, הם היו פה מקודם מחלופים משחק גדול, הם אמרו שלהם איזה מופע ערב, וכל הציוד שלהם בפנים. איזה ציוד יא סתום, זה החבר שלנו בתוך השק, לאיזה איך אתם לקחו אותו? אני לא יכול לתת מידע על אורחים, אני מצטער. אח שלי, בוא אני לא אתה, אסור שאתה בצ'יפס. חדר 402, קומה רביעית, ימינה מאחורי מכונה של הקרח. תודה רבה. יש פה מישהו? יש פה מישהו? שומע אחי, נראה לי פה אף אחד. רגע, מה זה הרעש הזה? נראה לי מישהו ברון, אחי, לא מאמין. לא, זה לא מישל. זה המנקה מסדרון. אין, אנחנו לא נמצא אותו. איזה חברים גרועים אנחנו באמת. גם בשביל מה עשינו את זה? בשביל להיות שיכורים? אין, אחרי היום אני ממש תכיר אותה בחיים. רגע, אולי המנקה בעצם יודעת איפה הוא, לא? איפה הוא? לאן לקחו אותו? האוסקיפינג? רגע, מה האוסקיפינג? את יודעת איפה הילד שהיה כאן? מה ילד? מה קשור ילד? אתם רוצים מגבות? שירות חדרים? תתעוררי, הסתומה אחת, מה את עושה פה בארון, מי הכניס אותך? סתם בא לך פה להיות בארון? מה את עושה פה? לאן הם לקחו אותו? מי שם אותך בכלל פה? נראה לי הם הלכו שם בכיוון של מעון. בטוח! רגע, אבל תשחררו אותי מהארון! לא, תשמור עליו, אני ארד, אני אביא לנו משהו לאכול. למה לא? ממש לא. למה לא? כל פעם שאתה יורד לאכול אתה לא מביא לי גם. כל פעם שאתה יורד לאכול אתה לא מביא לי גם. אתה מביא לעצמך, לא יודע, ביסלי, אתה מביא לעצמך ארטיקים, אתה מביא לעצמך גלינות, אתה לא מביא לי גם. שום דבר אתה לא מביא לי גם. הנה, תודה רבה. תודה רבה. אתה לא יורד לבד לאכול, אני לא צוחק, אתה יורד לבד. מצידי אני יורד. סבבה, הנה אני עוצר, יאללה, בוא נרד, נראה שאתם ננעל את האוטו. בסדר? תנעל אבל, אל תהיה... תנעל. אחי, מה, אתה גבר בטח מאוד עכשיו. שהוא לא יברח, אלקנה. לא בורח. וואי, איזה כיף סוף סוף, אני רואה לי מת, אחי, איזה יופי. איזה מפגרים, אפילו לקשור הם לא יודעים.
צריך להגיע למיתר. יש, אנחנו מגיעים למיתר. מעולה, מעולה. יאללה בוא עלה. יאללה, עלה. מה צדיק? זוכר אותנו? לא, לא, לא. כן, כן, כן. כן, כן, כן. לא, לא, תוריד אותי פה. כן, כן, כן. רוצים שורטו. יש. עצור רגע, אני אעצור בצד. תורידו אותי פה. לא עשיתי כלום, לא עשיתי לך. היום בערב, אחי. יאללה, למה לא? יאללה, נביא חברים. וואי, אחי, יום קשוח. סלמת. טוב, רגע, תעצור אותם שנייה. תביא את החתונה שנבחה עליך. מה נשמע חבר'ה? תגידו, ראיתם פה משהו מוזר היום? משהו מוזר? וואלה אחי, אתמול בבוקר נבחה עליי חתולה. לא, הוא מתכוון אם ראיתם איזה ילד קשור באיזה מערפה של רכב. וואלה, הדבר היחיד המוזר שראיתי הבוקר זה הטיפש הזה פה. טוב, תודה. תודה רבה, טוב. וואלה, אתה יודע, בדקתי, אין כאן דבר ריכוז התולעת הקשורה. זה אשכרה. וואלה, גם בקדן, גם יזם. וואלה, יכול להיות שזה יזם, אחי. תגיד אחי, אתה מגוון? וואלה כן. ראית במקרה איזה שני מתנחלים פה באזור? תשמע, כולם פה מתנחלים, אתה יודע. זה משהו רגיל כאילו. לא, פשוט אמרו לנו שחטפו לנו פה חבר ושלחו אותו למעון. אתה יכול להגיד לנו איזה משפחה אולי לא יכולה לעשות את זה? תשמע, אני מכיר פה את כולם, אני לא מאמין שמישהו יעשה דבר כזה. אבל תכלס, לא מזמן אמרו פה איזה שניים חדשים, אולי כדאי לבדוק עם שם. רגע, אז תגיד לך שאתה יכול לקחת אותנו אליהם? תשמע, אני יכול, אבל אני צריך משהו שרענן לי קצת את הזיכרון, אם אתה מבין למה אני מדבר. בטח, מה אני... יש לי כיסא פחות טוב עליי. ועכשיו אחי? מה זה? אמרתי משהו שרענן לי קצת את הזיכרון. עכשיו נזכרתי. בואו אחריי. טוב חבר'ה, זה הבית. בהצלחה לכם למצוא את חבר שלכם. לא רבה. זה בטוח. מישהו! לא כל כך מהר. רוצים, אבל הרגע אמרתי את זה. אבל לא גם את המשפטים הכי טובים, זה לא פייר. סצנה, אתה רוצה שזה לא? זה סצנה עכשיו. לא כל כך מהר. רוצים, הרגע אמרתי את זה, נכון? ידיים אמרתי. לא, אל תירה. מישקה, הכל טוב, לא מחלץ אותך, אל תקשיב לזוג סטלנים האלו. זה אשמתנו, לא היינו צריכים להשאיר אותה ככה לבד. אני לא יודע מה אנחנו נצא מכאן, אבל אם נצא מכאן מישקה, נשבע לך שאנחנו נשתנה. אני סולח לכם, אבל חבל שלא נספיק להכתרה. תלך לכם, תגיד לי, הלכה לכדור.
מאיפה חומים לכופר עליך? איפה המיליונים שהבטחת לי? איזה כופר בראש שלך? אמרת את הרב פורים, אמרת מיליונים, איזה סתוך, הבן הולך לשרון עיפרון, בא לשלם, הכרטיס אשראי נתקע לו שם בתוך... רגע, אתה אומר שהוא לא... איזה אחי הבן... המלכה? מה אתה עושה כאן? אני בכלל לא המלכה, אני סוכן 338, ואנחנו עוקבים אחרי עוצם ורקלה כבר הרבה מאוד זמן. בוא רבנו פורים, נשחרר אותך שתגיע בזמן להחתמה. מה? אני בכלל לא הרב פורים. מה? אז מי הרב פורים? בואו איתי ונלך להביא אותו. איזה טירוף, אה? איזה כיף. אחרי תקופה טורפת, מברכת מאוד, עבדנו קשה כולנו פה באמת, כל הכיתה, כל ההצגות, החזרות, באמת, מקווים שהיה לנו תוצאה של מילה טובה. רוצים באמת רק להגיד תודה רבה ראשון, תודה רבה לכולכם שהגעתם, חלקכם נראה את זה נכון. תודות יותר אישיות, דבר ראשון תודה רבה לצוות על חלל, צוות מהכיתה שארגנו הכל, כל המאחורי הקלעים, את זה המון נקודות כמובן. תודה רבה גם לרב הנר, שבאמת בלעדיו לא עשינו שום דבר. המון כפיים לרב הנר. נחכה כולנו למקום. נקווה שכל בסדר שנה הבאה. עכשיו ברצינות.
המורים, למורן המזכירה, ובוחן גם המורה רינה, שלא צריכה להכיר אותנו כל העולם. ותודה אחרונה, זה עצומה, זה המון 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 מחיאות כפיים, לרב חיים היקר, החבר שלנו. נשאר איתנו בלילות, יושב איתנו, קם איתנו, עזר לנו בכל מה שצריך. ברוך השם, איזה כיף. ויאללה, תודה רבה לכולכם, חודש שומר שמח! כל הכבוד למחזור ב' ואני נוסע לשבוע חופשת סקי, יש פה רב פורים שיחד פה לשבוע הקרוב, פלוס כל הכבוד לשמיניסטי, חזק וברוך, תודה לכולם וניפגש בשבת ישיבה, הסעות ב2:30 מי שעולה על ההסעות. תקנון! שמיניסטי, מה עם התקנון? ביום ראשון בעזרת השם.